אני איתך אחי, היה לי דייט בן זונה. אין מצב שלא חוזרת אליי. אני יושב ככה בבוג ראשון, כן? פתאום ראיתי מישהי, נדלקתי עליה אחי, נדלקתי. אני לא יודעת מה להגיד לה. אני אומר לה, היא אומרת לי, אני אומר לה, עניין אותה. קיצור, אמרתי לה, רואה פה בפינה, פיצוציה הזאת, אח שלי עובד בה. זורמת, זורמה. הלכנו ביחד לפיצוציה. הסתבר אח שלי לא היה שם וגם... בדיוק תגמר לי הכסף והאשראי שלי נגנב, אז קניתי לה זירו, כל הזירו, כל הזירו אחי, כמו מלך, ככה הושבתי אותה על הספסל, פתחתי לה את הקולה, גם פינקתי אותה בטוויקס אחי, ככה בא פותח לה את הטוויקס, היא אוכלת, אני אומר לה, היא אומרת, אני אומר לה, מה קרה? היא אומרת, אני אנרגית לבוטנים, יא מטומטם. בכל מקרה, עשיתי את הדבר שהכי טוב לעשות במקרה הזה, ברחתי, אבל הזמנתי אמבולנס אחי, אמרתי להם, יש משהו בבוגרשו וזה, נראה לי, יש מצבים מתקשרות אליי, לא? מה, הזמנתי לאמבולנס, טוויקס, זירו סבן, כל הזירו. גם יש להם שיחה אחת ביחידות, לא? או שזה בכלא. לא משנה, כבר יש לזווית על מישהי אחרת.